לנו שם אדוני, עושה שמיים וארץ. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שורשנו ואחרון, באדם אלוהים, דת אמונה וחסד. מי שבירך לאבותינו קדושים וטובה, ברוך יצחק ויעקב, משה ואהרן, סביב דוד ושלמה ליאור הנביא. ונשען לבכל הקהילות הקדושות בתוך תברך הכל, ועל הברכה השנתית של הפצת המענות, תזכו לארוחות ימים, שנים טובות, נעימות, סוף השמחות, שפע בריאות, שלום ונחת וחן יהי רצון, ונאמר אמן. השיעור היומי תפתפיין א', 874. יפה, מעלת אמירת תיקון חצות, וזה שמה כתוב אישה כיעקב לרחל, וישא כולו ויש בחיל בארץ חלק זין, מהלך מאוד עמוק לפסוק הזה, באדמו"ר מקומרנה, את מצוותיך, ברבי יעקב וחצירה. מהלך נפלא מאוד, שקשור לעבודה, עבודת נפש של כל יהודים. כי רחל כנסת ישראל מקור כל הנשמות, מבחינת מלכות האצילות, קורא כל הנשמות לקרות רחל, ומשם יורדת ההשפעה לעולם. זה קשור מאוד למאמרי הזוהר שלנו של הפרשה, שמדבר על סדר השתלשלות הנשמה, איך יורדת הנשמה בבחינת זכר, בבחינת נקבה, ובשתי הבחינות גם יחד לעולם. גם יש בזוהר קדמת בראשית, נקרא מאמר פתח עיניים. מה זה פתח עיניים? אחד מהכינויים של השכינה הקדושה הוא נקרא פתח עיניים. למה פתח עיניים? כי כל עיני התחתונות נשואות אליה לקבל את שפעם. תחתונים זה כולל את בני עולמות בריאה, יצירה ועשייה. כולל המלאכים וכל הנבראים והיצורים, כל הנבראים הרוחניים והגשמיים והג' עולמות האלו נקרא תחתונים. אנחנו התחתונים, התקרה שלנו זה האצילות. בבחינות העליונות, הרצפה שלהם זה האצילות, כביכול, סליחה על הגשמה. אז למה נקראת פתח עיניים? כי כל עיני התחתונים נשואות אליה לקבל שפעם. אז החל משפע הנשמות שיורדות לעולם, איזה בירור של נשמות, איזה סוג של נשמות, איזה מדרגות וכלה ומשיך, מלבד סוגי הנשמות גם בשפע הרוחני והגשמי, חוכמה, בינה, דעת, שמחה, קדושה, טהרה, לצד השפעות של בריאות, פרנסה, זיווגים, ילדים, ישועות, התלבשות הנפש בגוף. כי למשל כל עוד שהנפש לא מתלבשת בגוף די צורקה, האדם קצת מנותק. ברגע שאדם מנותק, המערכת מנותקת למטה, גם למעלה היא מנותקת. אז יש נוכחות, אבל היא לא כלי לקבל השפעה. זו הסיבה שהרבה אנשים הולכים בעולם חסרים, הולכים ריקים. יש מאמר ברמק, מאוד עמוק על זה, בפרדס. והעניין הוא, כמו למשל, למה דבר דומה, אדם חולה, מחילה מהכבוד, מגיע למקום עבודה, הוא מגיע, אבל יש לו כאב ראש, ומגרנה, בראש הפוך. נחתים כרטיס וחתים, אפשר להגיד שהוא לא נמצא כאן. אבל אתה מדבר איתו חצי מרחף, חצי באוויר, חצי על הקרקע. איך אמרו בגמרא, בבבלי יש לזה. איך ידע מה מתנמנם, נים ולא נים, דקר עולה, ואני, הדור הסברה לא ידע. אז זה מצב של, יש נפש, ויש נוכחות בגוף, אבל אין התלבשות מלאה. סימן שהאדם כזה הוא לא מרוכז בדרך כלל, חוסר ריכוז, עייפות מדי, חולשה בעניינים מסוימים, לא בפוקוס, לא במיטבו, לא שמח, חסר לו נקרא אנרגיות, כוחות, עוצמות. למה? הנפש לא מספיק לבושה בגוף. זה הסוד שכל תורתו של דואג, מנפצפה ולחוץ, נפש של דואג וטרוד, אז חסר בהתלבשות הנפש. אחד מהדברים שמסייעים לזה, זה לימוד בפרט של פנימיות או חסידות לפני התפילה, שחרית. גם ההשכמה מוקדמת, המקווה, והטהרה, הכנת הנפש, וההתמדה בזה, יכולה מאוד לסייע בזה, הרבה. ועוד כמה דברים שחשובים לזה. מי שהם גורם מרכזי בעניינים האלו זה הטהרה. שאדם מקפיד להיות טהור וחולט. טהור לא רק מטומאת קרי, מחילה מהכבוד ומהדומה לזה, גם מכעס, ממידות רעות, מעניינים מסוימים של חוסר טהרה, להיות מאוד רגיש לנושא של טהרה. עכשיו, כאשר השכינה שנקראת המלכות דאצילות, שהיא כינוי שכינה, כינוי רחל, בחינת רחל, יש בה בחינה שנקראת רחל, יש בחינה שנקראת לאה.
יש תשובה ברב פעלים, בנותה בחיל בארץ הזין, בעניין הזה. אמותינו הקדושות הרחל ולאה, קוראת לשם הבחינה היא בשכינה שנקראת רחל, והבחינה שנקראת לאה. יש בה, למשל, כל מיני הגדרות, שם מבינה הרבה שמות וכינויים, כל מקור וכינוי לפי המקום, לפי העניין, לפי הסוג פעולה שלו. אז אנחנו, בני התחתונים, נוסעות עינינו אליה לקבל את השפע שלנו. אז שהיא מלאה, ויש לה הרבה שפע, אז כולנו שמחים. משל, אימא, שהענק שלה מלא, ויש לה ברכה גדולה, אז כל בן שבא אליי, חייבת לשפוך עליו, והיא משמחת אותו. אבל אם הענק שלה ריק, אז חס ושלום יש דינים. איך אמרו בגמרא בש"ס בנגלה? כד רמו שערי מכדת דתיגרא. נכון? כאשר נגמר השעורים החיטים מהכד, הם צריכים מריבה, נגמר האוכל בבית, הארון מתרוקן, חס ושלום, זה לא טוב. אז מה התפקיד של איש? באזון והפרנס, לא רק בכתובה. חייבו, באזון תמיד ארון מלא, תמיד זה, תמיד תרגיש למלות. ברגע שהוא משפיע עליהם וממלא אותה, אז מי מתיישב? ליבם של הילדים מתיישב עליהם. ואת הראש שהם קדושים וטובים, השכינה שורה עליהם. זה מפתח שאסור לפספס אותו. אבל אם מפסידים את זה, אז אי אפשר להיות כלים, לקבל את השפע. נמצא שהשפע הרוחני או הגשמי שירד למטה, זה תלוי בהתאם להשפעה של בעלה, מזה קודשה ברחוב שישפיע בה. לכן עושים כל איך זה נעשה, איזה מצוות שאנחנו, לימוד תורה, תפילות ומצוות שאנחנו עושים, זה גורם להשפיע שפע בכל העולם. לכן אומרים שם ייחוד קודשה בריחו, שכינתה, שהוא משפיע בשכינה הקדושה, השתבח שמו, אז היא משפיעה בנו. אז עוד פעם, איך קוראים לה? הרבה כינויים, אין סוף. אבל הכינוי המרכזי שנגיע עכשיו, פתח עיניים. מה, למה פתח עיניים? כי כל עיני התחתונים נוסעות עליה לקבל את שפעם. עכשיו, כאשר יש צער ודינים, נאסף בכל הפרנסה, כולם מפסידים. להבדיל שיש לחץ בפרנסה, כל המדינה משוגעת. ופתאום אין ביטחון, פתאום הכל מתערבב. לכן, אנחנו כל יום מתקים אותה בכמה עניינים שגורמים למתק הדינים. יש כמה דברים שגורמים. קודם כל, צדקות. צדקות עם עמלי תורה לשמה. לא סתם, צדקות עם כאלו שמגדלים כבוד השם. דבר שפעל מזיקוי הרבים, להחזיר בתשובה, לקרב ליבם של ישראל. עוד כמה דברים שיפעלו, מיתוק גדול. או למשל בייחוד שיש שם, פותח את ידיך, ובסידור הבאנו אותו. זה נקרא יסוד האבג או יסוד אימא. תראו שם ייחוד שפותח את ידיך שיש בסידור של אמיר לארץ. זה מאוד יפה. אז יש שם למתק שהחופה דינים דזון על ידי, נכון? שם זה גם העניין, פותח את ידיך לכל חי רצון, שם ראשי תיבות רחל, למתק רחל, איך? טרנד ימין. זה יותר דברים הדינים, אולי בזמן אחר נסביר את זה. זה יגרום שיהיה בחינת הם הבנים שמחה. לכן הם גמונים הפרנסה שיודעים לשחרר שמה, אז יודעים גם לפתוח הנתיב, ואז יש מקום לעבור. אפשר לדבר בזה 3 שעות עכשיו. זה מאוד, מאוד עמוק, וזה נפלא מאוד, מפתח להרבה דברים. גם בראש חודש, ראשי חודשים לעמך, ראשי תיבות רחל. גם שם יש קול ברמה נשמע, אני בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, היא אומרת לה השם, כל מיני עניינים. מה זה השם אומר לה, מיני יקו לכם בכי, שכר לפעות, הוא מפייס אותה. ועושה הרבה עניינים חשובים, וזה ממתק אותה. גם שם הבאנו עוד ייחוד, שאם אדם מכוון אותו, מובטח לו שלא יבקר באותו החודש. שתי ייחודים יש בתוך הסידור הבאנו, גם באמצע מוסף, או ראש חודש, וניקוד שמה של, תראו איך שזה מנוקד, ואיך זה מה שכתוב שמה, וגם ביעלה ויבוא, מילוי של שדאי. שדאי מלא, שין יוד נון, דלת למטף, נכון? יוד בר דלת, כל ה9 אותיות בקמץ. אז גם זה תראו שם, גם בסידור של כל רינה, מיול הארץ. אז אבא מסביר שהבכי בא במקום מאוד גבוה ופעולות הנשגבה. יש בקבלה שהרבה פעמים, הבכי מאיפה בא? שיש כלים מועטים, ואורות מרובים.
הם אחרות כלים מרובים, אבל האורות יותר גדולים. אז שאין מספיק כלים להכיל את האורות, זה יבוא ידי ביטוי בבכי. משרגיל בלימוד הזוהר, רואה פתאום באמצע מאמר, בחר רבי שמעון ואמר, בחר רבי, לא מצליח לבכות. תדברו לי לבכות, למה צריך לבכות? מה העניין? בדיבור שלהם הם גורם לו, לעורר מן, להמשיך שפע עצום של חוכמה, ואת השכינה מתגלה עליהם, משה רבנו מתגלה עליהם, נביאים קדמוניים, כל מיני נשמות מהמדעת יורדות למטה, לגלות להם סודות. העוצמה של האור שגילוי שכינה הוא לא בלתי נלאה, לא נתפס, על זה בכה. זה לא בכי של בכי של רגשות של זה נפגע, הוא אמר והיא אמרה לי. זה מוציפוצי, זה נוקבה. זה אלו שיש להם זכרים, גוף של זכר ונשמה, נפש של נקבה. אז הם, אין להם, כתוב שם, זה התתלת למוחין כלל, אין לך חבד, יש לו רק חגת. אין להם בכלל, גם המוחין שלהם זה רגשות, זה לא... אבל שיש... גישה נכונה, זה נפלא מאוד, זה נפלא מאוד מאוד. הבכי בא במקום מאוד מאוד גבוה, והפעולה שלו נסגבה, כמו שאמרתי, מה בבוחת נמד בין משחר, ואתה מגדע שתנהלו שער התפילה. שמה גם כי זק והשווה, שתם תפילתי. אבל אף על פי ששער התפילה ננעלו, שער דימה לא ננעלו. שימה תפילתי, אדוני, שמעתי, אז הנה אל דימאתי, אל תחרש. איפה העולם טועה? העולם חושב שדימה זה מתוך עצבות. הם לא מבינים שזה טעות גמורה. העצבות זה יותר תדסה, יותר לקבלת התפילה. אבל הרב יורם עליו השלום היה אומר שאין עצבות בלי עורי כפירה, בלי ניצוץ כפירה. אלא אם כן עצבות על הבונותה, עצבות על בית המקדש, על החורבן. אבל סתם אדם עצוב על פרנסה או על משהו, זה בוודאי שיש בזה התנססות לא לעניין. יש הכנעה, הכנעה זה שברון לב זה הכנעה. הכנעה זה שלב נפלא מאוד, זה תראו בחלב הארץ חני ג' מיטב הארץ העיון הראשון נשמע לך ממש בדיוק בנקודה הזאת. אז הרבה מוסיף שהמילה דימה בית פעמים ולגמת רק עם מספר החל. זה מה שמרתי לכם קודם, טרנדים הן. ואחד אנחנו מתקים אותה, יסוד הבג או יסוד אימה, איך זה, מה זה? מכילה טוב, סליחה, נחמה, נכון? זה לא סגולה להגיד ננח, זה רק שתבינו, כי זה... אותו דבר, יוד, כמו שם אב, אתם מכירים שם אב? מכירים, נכון? יוד, אז תעשה יוד, יוד, נכון? אז ככה, תפתחו את הסידור, למה אתה בעל פה? תפתחו רגע, פותח את ידיך, זה מאוד פשוט, פעם אחת תלמדו את זה, וזה... אמנם לא חבלים בעומר אמנם, אבל תלמדו, לימוד תורה מותר ללמוד, אין בעיה. אנחנו רק לומדים, אנחנו לא עושים כלום. רואים, פותח את ידיך, יכוון, פותח את ידיך שתיבות פי א' י' וגימטריה סמך א' למד, זה שמות קדושים מהצירוף המפורש, וגם בסוף התיבות פותח את ידיך זה חטא פחף, נכון, יכוון להמשיך בשפע מיהודי הוויה, אתם רואים יהודי הראשונה ליהודי הדני, זה שילוש של הוויה הדנות, הוויה זה בחינת זהב, וזה זון הקדושים, נכון? זה כבר בשפה שלנו, מלמעלה, למרשה דחות דרגין, למטה, הוא מסביע גימטריה של השם הקדוש הזה חטף חרף, זה שם של אחד מהמעוניין על פרנסה, לכל חי רצון שתמות רחל, מי עוצר את הפרנסה? קטרוג של רחל, זה נקרא מיעוט, הרבה עניינים שם. אז איך, הרשת תיבות רחל, אז מה עושים? יכוון במחשבה, לא רק במחשבה, ירצו מפניך, שתמשך הערה מהרצון העליון, זה אתם רואים בצירוף הזה? זה נקרא יסוד אהבה, זה שם אב, וחצון יהודי הצלות, וזה יהיה, זה קסה, זה עזבי אחד, זה ימתק, להמתיק את הרחל הרמוזה בראשי תיבות, ואת בית כוחות הדין זה פער ושח דינים, נכון? שם זה, גם יש הרבה מה לדבר כאן, אבל לא כל כך מתאים, כי זה גם, ואז יכול להוסיף במחשבה שלו, ירצון שימשך מהרצון. איפה הרצון? אתם זוכרים, הרצון זה חיצוניות הכתר, נכון? אתם זוכרים, זה העריך, בפרצופים זה העריך, הרצון העליון, שפע ומזון וברכה לכל העולמות, ויוסיף במחשבה, הוא נרן שלי, הכל במחשבה, נרן שלי, גופי,
עכשיו ברגע ששחררנו השסתום, אז אפשר להתחיל לזרום. זה מה שיגרום לפרנסה? לא, אבל זה יכול להועיל, זה ימתק. יותר חשוב התוספות של דם, קדושה, אוויר השמיים, אורחות שמיים, ניסו זמן לתורה כדי בהב, אז דרך אגב גם זה, זה יכול לתרום. זה מה שהוא אומר. המילה דימה, בית פעמים, אבל כמעט מרחש, היא אם הבנים, ואם הכל נשמות ישראל, לכן אדם צריך להיזהר מאוד בברכת תיקון, באמירת תיקון עכשיו, אין תיקון אחרי דעומר, אבל יש תיקון לאב, יש בסידור רבנו תיקון שבן איש חי, תחליף לאחר כמה פסוקים, כמה זה, זה מועיל. מה שסידר בן איש חי מקום זה ראיתם? משהו אצלנו זה מאוד יפה. שהם מעוררים את הרצון העליון, ממתיקים את העניינים. חשוב מאוד לא לזלזל בדברים האלו. יש כל מיני בטלנים, אומרים ביטל תורה, ביטל תורה. יש מערב דילון זנו. יש רמז, רבי משה זקות עבוד, ששעה צריכה לכך. כתוב בשער הכוונות, שמגיע הזמן, שני עמוד אשר אדם קם, כבר כמו בקיץ, הלילה קצר, חצות מאוחר. והעמוד השחר מוקדם, חצות רבע לאחד, ארבע ועשרה ורבע עמוד השחר. כמה מוקדם, ויש לו כמה דקות. הוא אומר, עכשיו הוא רוצה ללמוד תורה. הוא אומר, לעשות תיקון חצות? תיקון חצות קודם להכל. שהשעה צריכה לכך, השעה זקוקה לכך. מוביל עניין לימוד ועסק התורה, בעת היא אל תחוש ללימוד עסק התורה. אם לעשות תיקון חצות, קודם כל, תיקון חצות. וזה חשוב יותר מהכל. זה תועלת גדולה מאוד לשכינה תיקון חצות. וזה מנה של עד, תיקון רחל, זה מנה של עד, עלות השחר. תיקון לאה, גם שש דקות אחרי. עכשיו, בחלב ארץ הבינו שמונה דעות עד מתי. ממתי ארבע דעות, עד מתי שמונה דעות, אבל ככה הלכה למעשה. ולכן אבא מוסיף חשוב מאוד לא לסזר בדברים האלו. כי בית שלא אומרים בו תיקון חצות, שלנצר ולא תלחומה בית המקדש, קשה מאוד שהעדים שם הלכו בדרך השם יתברך. כי כשאין תיקון רחב, תיקון לאה, כל העולמות בירידה. פשוט הכל, הכל בפיחות. לכן, אתמול אבא אחד שאל אותי. יכול הכל טוב, בן שלא מביא ציון, אבל כל מה שבקדושה, לב שלו סתום. שאלתי אותו שתי שאלות. אמרו לי, נגעת בדיוק בנקודה. אמרתי לו, זהו. אמרו לי, אבל עכשיו רק עד שזה לא נגע בבן שלו, לא השפיע עליו. אבל אמרתי לו, עכשיו תעשה חודשיים, תמסור נפש בנקודה זו וזו. אמרו לי, הסתדם קצת, תראה. ואתה רואה שזה השורש. דיפה לפלאים. חיי אדם שאומר תיקון רצות, מעלתו מאוד גדולה. במיוחד, עכשיו בתשובה שלמה, מצטער, צער השכינה שסובל אצלו לרע מכל האווירה שיהודי עושה. כל העוון, נקראו לקחת את ראש של המלך, לטמון אותו באסלם מלוכלכת. זה ביזיון, אפילו אדם רגיל זה ביזיון, כבר חמור למלך. לפני שעושים עבירה, צריך לחשוב טוב כמה פעמים, הסבל שנגרם לשכינה, על הצער של השכינה. מספיק מה שיש להם מכל השפל של הדורות האחרונים, של הדור שלנו בפרט. אז אנחנו חד ושלום נוסיף לצער, במקום להרים אותם, במקום לעשות את המסע שלה. הרשע שאומר, אדם ילך בדרך הרי, יראה אימא שלו מוטלת באיזה השפעה, איזה גונדולה ככה גדולה, שתי טון זבל עליו, ומבוכה, צועקת שמישהו יוציא אותה. מה, הוא לא ירחם עליה? אני לא, אני לבוש אבל בגדים של שבת, אני... אדם שוגע, היא כבר רוצה עם החליפה ואני אומר, אימא שלו מפח, מה קרה לך? שכינה מתגולת בהשפטות, מה זה? חילול שם שמיים קורה הרבה מסכנים בעולם, גם לא מתכוונים, אבל מה יעשו מסכנים? יש בעיות. אז לפעורת העם ישראל, עוד בני תורה, צריכים לרום עם קרן השכן, לכן אדם שהוא רגיש לזה, אז הקדוש ברוך הוא גם לא מזיז שכינה מעליו. זה שאמרו כל מקום שגלו ישראל, שכינה עם מים, גלו מצרים, שכינה עם מים, גלו בבל, שכינה עם מים, גלו נעלם, שכינה עם מים, גלו לאדום, שכינה עם מים. וזה חשוב מאוד להוסיף, יש כאן הרבה הרבה מה להוסיף, אבל לקצר נתכוונו. אין כוונת חז"ל שרק עם ישראל גולים פיזית לארץ הגויים, לארץ הגויים זה שכינה גולים הם, אלא גם שיהודי נשאר במקומו בארץ ישראל, ומתנהג כמו גוי, הולך לראות את האבות שלו. מוריד את השכינה לגלות יחד עמו. לכן אבא אומר, אדם צריך להתיישר, ולפחד על העתיד שלו, שלא יצא מצער, שהוא כמו לוט. אמרו עליו במדרש, כמו מישהו להוט החיבורות של האריות, חצי שלום אחיד לא טוב מבשרו. אני בראשית רבה, פרשה ממאלפות זין. מה שיצא בסוף מהבנות שלו, את השני עמים, אבל יצאו אותה עין שתורה מצווה אותנו, לעבור המוני ומאבי בקהל אדוני עד עולם. למה? על דבר שלא קדמותכם, ולכם ובמים. מותר לקבל גרים כל עולם, חוץ מהמון מואב, למה?
אמרו בגמרא בסנהדרין סליגוו, שכנים רעים, למה קצרות עין מידה קשה ביותר. אומר רבא, כאשר אדם יזהר במעשה, וגם אם קרה בטעותה, מיד עושה תשובה שלמה, מתקי הזאת קרוי, וזה עומד יולי שכינה הקדושה, אבל לכן צריך לקחת עצמו לידיים. מותים השכינה הקדושה, מה הוא עושה כאן? זה תועלת גדולה, אסור לעשות טעות אף פעם. אחד זה שלומד טעות, לעצור את החיים, נתקן, נתאמץ, נתקדש, תשובה שלמה, זה מקווה ומשיכים הלאה. סיכום, מה הורג הנוס? כאשר יש דינים בעולם, ואין ירידה של שפע, דרך הטובה למתק את הדין הידי, כגון הידי אמרת יקום חסות, הידי הצדקות, לימוד תורה, תורה של לילה, תורה לשמה בתורה, חדש שמרתי כבר רצות מעט הגדול לעמוד, במיוחד אם הוא שם בתשובה שלמה, מסיעה בצער השכינה הקדושה. השכינה סובלת מכל העברה שיהודי עושה, כי איוון שהוא מוריד אותה למקומות לא טובים, הידי שאדם יחשב קודם העברה, על כך זה יעזור לו להימנע ממנה. וכאשר אדם נזהר במעשיו, גם קרה ואותה מיד שם בתשובה שלמה מתקן ותקרובי, וזה מטיב לשכינה הקדושה. יזכה לו השם לעשות נחת רוח לפניו, לעשות רצונו כי רצונו, לא דבר לא שלם, יש חפיצה, אמן, כן ירצו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.